יש אותנו היום הרבה כוח אש. יש אותנו כבשים, כבשות, ברים, פרות, פיקניה, ספריפטלה, הכל נכנס בתוך טנדיר איטלקי שלנו, היקר! אז יש לנו פה שיפודי פיקניה, ספריפטלה, שיפודי אנטריקוט. אני קונה בשר גורמה שלי רק באדום ירוק. המרינדה פשוטה מאוד. לקחנו סילן, הוספנו מעט מעט מים, הוספנו פפריקה, שום קטוש ומלח. עכשיו אנחנו נותנים לו שעה במקרר, שיספוג טעמים. טוב, ויטלי, תביא לי בבקשה את הסטנד של הטנדיר. זה לא סטנד, זה בניין שלנו בקווקז. קומה ראשונה, ספריפטלה. או, קומה שנייה, גם ספריפטלה. גם ספריפטלה. קומה שלישית. שלישית, בניגוד לזה, קומה ראשונה ושנייה, עוד ספריפטלה. אפשר להכניס עוד ועוד ועוד. אנחנו חיממנו זה טנדיר איטלקי בטמפרטורה 250 מעלות. עץ שלנו נשרף, פנות כבר חמות חמות. אנחנו מוציאים החוצה את כל הגחלים. דניאל ג'אן, מכניס בתוך טנדיר. ויטלי, סגור לנו את הטנדיר. סוגר כובע שלו. סוגר גם נעליים שלו. הופ, נועל אותו מלמטה. זה הכל. עכשיו נותן אותו מונח בתוך הטנדיר, הולך לישון 25 דקות ויהיה פה מעדף. פרידה, מכין שולחן. אנחנו שותים עכשיו קוקטייל ערק פסיפלורה. לחיים. הספריפס עצמו שומני מאוד. אני רוצה שיקבל ארומה של הטנדיר. הוא יוצא אחיד מכל הכיוונים. אחיד מכל הכיוונים, ארומה אמיתית, מלא שומן, שהשומן יטפטף את המריח כבר עכשיו. אני כבר מריח. כעבור 25 דקות, ויטלי. דה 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 דם. איי ג'ה, זה נקרא לחיות נכון את החיים הטובים. אני מעביר לך בזאת חרב של קרניבורים. קדימה, חותך זה ספריפטלה. יואו, זה מדהים. יואו, איזה טעם, אלוהים. אין דברים כאלה. פיקניה בטנדיר. טוב, ויטלי, פתח בבקשה. אני לא רוצה לפתוח, אני רוצה מריח. פתח, פתח. לא צריך להתעצבן, בסדר, בסדר. היי ג'אם! יש פה שיפודי אנטריקוט ופיקניה. זה פיקניה. זה נקרא החיים הטובים. היי!